טוב, אז מה ככה חברים, ואנחנו פה בעוד סרטון רובלוקס, וכמו שאתם רואים עשיתי ריברט 17 ונשאר לי את הריברט האחרון במשחק. ותראו איזה דברים יש לי בבייס, תגיבו לי פה לתגובות אם זה דברים מטורפים. אז כמו שאתם רואים הבאתי את זה 40 מיליון מהאיבנט אתמול, ואני הבאתי את הלגרנדה הזה מהאיבנט, וגם את הארקדופוס ואת הלוס בוריטוס עם הטאקו הזה, ואני הבאתי 5 ספגטי. תגיבו לי בתגובות אם זה שווה לי. הבאתי למישהו רקון ג'נדליני על הספגטי הזה, על זה ועל זה, אז תגידו לי אם זה שווה לי. עשיתי את זה כי בקושי מצאים על רקוני, אז תראו איזה שורת ספגטי יש לי. וביום כאילו שאני יושן ואז אני קם בבוקר, אז זה כבר מראה לי שזה הביא לי 25 טריליון, זה המון. אני באמת שיש לי את זה. מה? למה יש איבנט? 3 איבנטים. מה עם קרח של הזה? חלל? איזה חלל? אוקיי. כמו שאתם רואים הפכתי להיות ענק הירוק. תראו איזה יפה זה להרים במקטרה בצ'קלטרה. וואו, תראו איזה מטיטרה. איזה מטיטרה. בואו נראה איך זה להחזיק את הקיוטטרה. כמה סוגי צ'וקולטרות יש לי בבייס, את זה אני מעופפת כבר. וואו, זה נראה גם יפה. 100 מיליון עם מוצציה של השוקולד. איזה שורת ספגטי. בואו נראה איך זה להרים את הספגטי הזה, איזה יפה הוא נראה. וואו, איזה ספגטי. אתם שמתם לב שכל הספגטי נצצים באותו זמן, כאילו אותו הדבר? אוקיי חברים, עצרתי רגע את הסרטון, דיברתי שניים עם אמא. אוקיי, למה אני אומר עשיתי, תגידו לי גם בתגובות אם זה טוב שעשיתי בברול סטארס 17 ניצחונות ברצף עם גרום. גרום זה אדיר כזה. כמעט יש לי בברול סטארס את כל הדברים, חסר לי רק 2, זה להמיס ואת אש, ואת להמיס נראה לי משיג אותו מחר. וכן, תכתבו בתגובות. בואו נצא רגע להסטיל כי אין מה לעשות טרייד גם ככה. אולי בואו ניכנס לאיזה משחק. אוקיי, בואו ניכנס למשחק. על המשחק אחר הזה בטעות בזבזתי 5 רובקס. אוקיי, ללאבה, ניכנס ללאבה. Lava for the planet. Okay, אני נכנס ללאבה. Oh my god. זה נראה לי כמו סרט. תראו, יש לי כבר קיון. אחד. טוב, יש סלסטיה שתי דרכות. בואו נחלק לקחת סלסטיה שתי דרכות.
או לחבר 40 שניות. נראה לי יש בסוף את הפיוז משין, אני לא יודעת איזה פיוז משין. מה זה? איפה אני? אוקיי חברים, אני לא יודע איפה הגעתי. נראה לי הגעתי לסוף המפה. איזה באגים? מה? איפה הגעתי? מה? אני לא יודע לאן הגעתי. לא משנה. זה הבאג. בסדר. נוק. לא. אוקיי. איפה אני? אבל איפה הפיוז משין שאמור להיות כאן, חברים? בוא נלחץ על השלט, הסימון הזה. רגע, חברים שנייה. כן, עשו משהו חדש. פתיחה זאת שנייה במשהו. משהו ועסקתי סלסט. אתה לא יודע. בוא תלחץ על הפליי ארוך של הזה של הסימון שעשו. כן.
יכול להיות משהו? אתה באמצע? בואו ניקח כסף שהביאו לי על כל הדברים. חבר שלי יודע לשחק בזה. בואו נצא לאיזה משחק אחר ועוד 2 דקות נסיים את הסרטון. כן, זה נראה סרטון קצר נראה לי. אין מה לעשות. טוב, בואו ניכנס למשחק הזה. זה. בזה אני רוצה ללמוד לשחק. בואו ניקח פה משהו אחד ונסיים את הסרטון. בואו נקנה קפיץ מהירות וכל זה. רגע, בואו ניקח את זה. את הטיק-טוק, אז זה אומר שזה היה סרטון היום, אז בואו נתראה בסרטון רובלוקס הבא.